כן, תראה, לפי מיטב הבנתי והכרתי, אנחנו לא נמצאים במקום טוב ביישוב מבחינת רמת החינוך שלנו. הרבה מאוד הורים אינם שבעי רצון, ההישגים לא בשמיים, ובעצם אני חושב שהמערכת הזאת היא מערכת שהרבה מאוד שנים לא שונתה, לא נבחנה, לא נבדקה, היא ראויה לאיזושהי מתיחת פנים. 30 שנה לא בדקו את הצורך בקיומן של אותן החלטות שהיו לפני 30 שנה בעת הקמת היישוב, לדוגמה לגבי תיכון, אולי צריך, אולי לא צריך, אנחנו כבר גדולים, אנחנו לא אותם 500 משפחות שהיינו בעבר, אנחנו 2,600 משפחות, ייתכן שאנחנו ראויים היום למשהו שהוא קצת יותר בוגר, קצת יותר איכותי, משהו משלנו, שיחסוך לנו 600 ילדים כל יום על הכבישים לכפר סבא וחזרה, יחסוך עלויות עתק בנושא תחבורה, יחסוך בעלויות גבוהות נוספות בנושא אגרות חינוך, ובעיקר יהיה משלנו. אנחנו יכולים פה לטפח את הילדים שלנו ברמה הרבה יותר גבוהה מאשר היום. כמובן שחזות בתי הספר, גודל הכיתות, המון דברים ניתנים לעשות בתחום מערכת החינוך. תודה.